חברים, ברוכים הבאים לערוץ Impact Motivation. חברים, בתקופה האחרונה פונים אליי הרבה אנשים ושואלים אותי שאלות בקשר לארוחות, שאני אמליץ להם מה לאכול, לארוחת בוקר, לארוחת ערב, ועל הדרך גם שואלים מה אני אוכל במהלך היום. אז זו בעצם סיבה שהחלטתי לצלם את הסרטון הזה בשביל לתת לכם דוגמה שלי מה אני אוכל במהלך היום, מהבוקר עד הלילה. אז חברים, אני רק אשמח אם מישהו ייקח דוגמה הזו או אפילו חלק ממנה בשבילו וישתמש בה. אז חברים, אני ממליץ לכם פשוט לראות סרטון הזה מההתחלה עד הסוף, שפחות או יותר יהיה לכם ככה דוגמה ואינדיקציה בערך מה לאכול וממה בכלל ארוחות מורכבות. אז בואו חברים נתקדם להסבר ולהדגמה. חברים, בזמן שאני מצלם לכם סרטון הזה הכנתי כבר קוסמת, תסתכלו, ממש עכשיו קיביצי את האש, וזה אחת הפחמימות שאני אוכל שנמצא בתפריט שלי. מתחיל את ההסבר. אז ככה, בשעה 7 בבוקר אני מתחיל את היום שלי מארוחת בוקר, שזה דייסה שבולת שועל, או דייסה משבולת שועל דקה, או אהבה. ההבדל ביניהם שהאהבה היא פשוט יותר מורכבת, לוקח לה זמן להתפרק בגוף יותר זמן, והיא מסביעה אתכם לאורך זמן יותר, וכמובן הבישול שלה יותר עוד איזה 3-4 דקות מהדקה. וביחד עם זה אני מוסיף עוד שתי ביצים קשות, או חביתה או ביצת עין, כל פעם אני מגוון. ארוחת בוקר שנייה בסביבות שעה 10 אני אוכל פריך עם טונה במים, שתי פרוסות לחם, קמח שפון, מלא, קוסמין או דגנים, מה שאתם אוהבים. וביחד עם זה אני מוסיף עוד איזשהו ירק, או מלפפון או עגבנייה או עוד איזשהו ירק אחר. אפשר במקום טונה גם לאכול קוטג', מה שאתם אוהבים חברים, בעצם אחד הבחירות שלכם. אפשר גם וגם, אתם יכולים בערך לאכול חצי קופסה טונה וחצי גביע קוטג', גם אפשר, פשוט ביחד זה יהיה יותר מדי. אז חצי מפה, חצי מפה גם אפשרות. ארוחת צהריים בסביבות שעה 1, זה כבר ארוחה שלישית. אפשר לאכול בתור פחמימה או סמת, אפשר במקום אורז, אפשר עדשים, אפשר שועית, זה לא משנה, עוד פעם מה שאתם אוהבים ומה שאתם מתחברים. ואפשר דג, פילה דג, אפשר דג אחר, אפשר עוד איזושהי, נגיד כזה עוף במקום דג, אפשר בקר, מה שאתם אוהבים. במקרה שלי יש לי פה עוד שתי קציצות של הודו, הודו אדום, שאני מאוד אוהב את הבשר הזה, הוא מאוד איכותי, מאוד טעים, וגם כמובן מועשר בחלבון. אתם יכולים לאכול גם וגם, לדוגמה, גם קציצה וגם פילה, עוד פעם מה שאתם אוהבים. ארוחה רביעית שלי זה בסביבות שעה 3-4, אני אוכל אחד הפירות האלה, ולפעמים אם אני רוצה גם אני מוסיף לזה לדוגמה שקדים, כל מיני סוגים, ממש כמה חתיכות מכל דבר, זה תוספת של שומנים מהצומח. וכשאתם יודעים, שומנים גם גוף שלנו צריך ומומלץ לצרוך את זה, ועדיף להכניס אותם בסביבות ככה צהריים, אולי בשעות הבוקר. יש לי גם הסבר על השומנים בערוץ שלי, אתם יכולים לראות אותו. בכללי כל המתכונים שאתם רואים פה, כולל שבולת שועל דייסה, כולל קציצות הודו וגם אוגזו, יש לי אותם בערוץ, מתכונים וסרטונים, אני ממש מסביר שם איך להכין את זה. אני אשאיר את כל המתכונים האלה בתיאור ואתם יכולים לראות בלי לחפש. ארוחה חמישית, אני אוכל בסביבות שעה 6, 6-7 כזה, זה יוגורט או גביע יוגורט או עוגה, שזה סרטון אחרון, אתם גם יכולים לראות איך להכין את העוגה הזו, שזה עוגת גבינה מועשרת בחלבון. וחברים, מי שרוצה גם הולך לישון בשעות מאוחרות, יכול גם לאכול עוד ארוחה שישית בסביבות שעה 9-10, עוד פעם, כל אחד זה אינדיבידואלי. אתם יכולים גם לאכול לדוגמה חצי גביע קוטג', או אתם יכולים לשתות עוד יוגורט כזה. עוד פעם, אתם צריכים פלוס מינוס לדעת מה הצורך שלכם ומה חסר, מה במשך היום לא אכלתם מספיק. אם אתם צריכים נגיד תוספת של חלבון, אז אתם יכולים להשתמש באחד האופציות האלה. אז חברים, אני מאוד שמחתי לתת לכם את הדוגמה הזו,
כל אחד כבר יכול להתאים את התפריט הזו בשבילו. וכמובן, אם יש לכם איזשהו שאלות, אתם יכולים לרשום לי אותם בתגובות. אני מאוד שמחתי להכין לכם את הדוגמה הזו. אז חברים, נאחל לכם רק בריאות, הצלחה, שכל אחד מכם יגיע למטרות שלו. תודה רבה על תשומת לב, ונתראה בקרוב.